מועברת לתא קולי. הלו, הלו! הגעת למשיבון הקולי של... ערן, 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 אל תת... ערן, אתה חייב להקשיב לי רגע, ערן! ערן, ערן, תן לי רגע צ'אנס להסביר לך מה היה פה! אני לא מחקתי את התגובה שלך, אני באתי לעשות לך לייק לתגובה, ואז בלי כוונה, כאילו, עלה לי דליט, וזה מחק לי בלי כוונה, נו! מה, אני ילד? אני מחוקר תגובות, ואני דפוק!